רוצים לדעת יותר על רומניה? תישארו איתנו כדי להזין לאנדרי ציטרון. מידע שימושי. מחירי הדירות באיחוד האירופי ירדו ב-0.7% ברבעון הראשון של 2023 בהשוואה לרבעון הרביעי של 2022, בעוד שדמי השכירות עלו ב-0.9%. אלו הם הנתונים העדכניים ביותר שפרסמה הלשכה האירופית לסטטיסטיקה, יורוסטאט. זוהי הירידה הרבעונית השנייה ברציפות במחירי הדירות, לאחר ירידה של 1.4% ברבעון הרביעי של 2022. בכל 27 מדינות האיחוד האירופי, הן מחירי הדירות והן דמי השכירות עלו ב-0.8% ו-2.9% בהתאמה, בהשוואה לרבעון הראשון של 2022. בין 2010 לרבעון השני של 2011, המחירים ושכר הדירה נשארו באותה הרמה, אך הדברים החלו להשתנות מהמחצית השנייה של 2011, במובן זה שאם שכר הדירה התחיל לעלות בצורה משמעותית, מחירי הדירות התנודדו במידה ניכרת. כאשר משווים את הרבעון הראשון של 2023 ל-2010, מחירי הדירות עלו במידה רבה יותר מאשר דמי השכירות ב-18 מדינות חברות באיחוד האירופי. במהלך תקופה זו, עלו מחירי הדיור ב-24 מדינות החברות באיחוד האירופי וירדו ב-3, יוון, מינוס 14%, איטליה, מינוס 9% וקפריסין, מינוס 2%. מחירי הדירות יותר מיכפילו את עצמם באסטוניה 200%, הונגריה 180%, ליטא 146%, לטביה 132%, לוקסמבורג 126%, צ'כיה 123% ואוסטריה 122%. ברומניה הגידול עמד על כמעט 25%. במקרה של דמי השכירות, המחירים עלו ב-26 מדינות חברות באיחוד האירופי וירדו ביוון, מינוס 22%. העליות הגדולות ביותר היו באסטוניה, 212%, וליטא, 165%. ברומניה הגידול היה מעל ל-25%. בהתמקדות ברומניה, הלוואות המשכנתא ירדו על רקע עליית מחירי הדיור בערים הגדולות במדינה. כך, בהשוואה לחודשים האחרונים, מחירי הדירות הממוצעים התפוצצו באילפוב שבדרום, בעליות של למעלה מ-24% עד כמעט 1,600 יורו למטר רבוע, ובקלוז'נפוקה בצפון מערב עם 17.5% כמעט 2,000 יורו למטר רבוע. המחירים הממוצעים הנמוכים ביותר לדירות ביחס למשכורות נמצאים בתימישוארה במערב עם כמעט 1,400 יורו למטר רבוע ובבוקרסט עם כמעט 1,700 יורו למטר רבוע. הערים עם הדירות הכי פחות נגישות לפני 9 חודשים היו אורדיה שבצפון מערב וקונסטנצה שבדרום מזרח. כעת הן רושמות את הירידות היחידות במחירים הממוצעים ב-4% באורדיה, לקצת יותר מ-1,500 יורו למטר רבוע, בהתאמה ב-7% בקונסטנצה, עד כמעט 1,350 יורו למטר רבוע. בתקופה הבאה, המומחים אינם חוזים שינויים גדולים.